אמר לי, המלחמה היא רחוקה, היא לא פה. ואז התחלתי דרך המבט להבין שבעצם עכשיו דואגים לגיורא. ואני ראיתי שחברים, הורים של חברים מקבלים מכתבים וזה, וממנו שום דבר. אנחנו היינו בכל זאת עולים חדשים מרוסיה, למרות שכבר היינו כמה וכמה שנים בארץ. אבל אני לא יכולתי לתאר לעצמי שאם בן שלי לא כותב לי ולא מוסר לי דש, ואני יכולה לבוא לצבא ולדרוש מהם, תגידו לי איפה בן שלי. כל פעם כשאני הייתי הולכת לרדיו, כפה שעבדתי, הייתי עוברת על יד קצין העיר, ברחוב חבצלת הוא היה. ובהתחלת המלחמה, שם היה תמיד המון אנשים, המון בכי וזה, ועמדתי ושאלתי, מה אנשים עומדים פה? באים לברר מה עם ילדים שלנו. אני ובעלי, אנחנו התביישנו להיכנס ולשאול. כל הזמן אותה תחושה, אבל בן שלי לא יחיד, איך אני יכולה לבוא ולדרוש? עד שפעם אחת אמרתי, בוא ניכנס ונראה. זה קשה לתאר מה שהיה שם. ישבו שתיים או שלוש בנות צעירות חיילות, שלא ידעו מה לעשות עם קהל הזה של בוכה ודורש ושואל, וכי לא יודעת מה לענות. כשהגיע תור שלי, אז היא התחילה לשאול אותי, איפה הוא משרת? באיזה יחידה? איזה מספר? אני אומרת, ריבונו של עולם, אני לא יודעת דברים האלה, הוא לא אמר לי, את צריכה לדעת. אנחנו נסענו בכל הארץ, מי שאמר ראה, שמע, אנחנו נסענו לברר. לבעלי היה יומן. היומן הוא כאן, הוא בין אלף ומשהו עמודים קטנים. שהעשרות והמאות העמודים הראשונים הם כולם מה עשינו היום בשביל למצוא את גיורא. כמה טלפונים ולמי התקשרנו וזה אמר שיכול להיות שאם תלכו לפה וכולי וכולי וכולי. אבל מדי פעם, פתאום דווקא כשהדפים מלאים בפרטים טכניים וקרים ואינפורמטיביים שכאלו, אתה פתאום רואה באיזשהו עמוד, באיזשהם בצד, היום חלמתי על גיורא והתעוררתי. היו לנו פגישות עם גולדה מאיר ועם יגאל אלון ועם קיסינג'ר, ואנחנו דרשנו וחיפשנו וביקשנו תנו אפשרות לחפש, כי אותי, אתה יודע, שמעתי שלחופי חתן נעלם, אז הוא טס ומצא אותו. לעוד מישהו מתי גולן, נדמה לי, גם כן לא בן או מישהו. אז הם היו יכולים להרשות לעצמם לנסוע, לטוס, לחפש. אני שאלתי מי יחפש לי את גיורא שלי. לנו לא היו קשרים כאלה. אז אני שאלתי את גולדה מאיר, לפחות תדרשו שיתנו לחפש את הטנקים, את הגופות, כי להאמין שהוא חי, אני כמעט, אני לא האמנתי, אבל לפחות לקבל את הגופה בחזרה. אז היא אמרה לי, את לא מבינה, גברת. אני חושבת שאני לעולם לא יכולתי לסלוח, לא לה ולא לחברים שלה, על משפט הזה. אני לא מבינה. אבל היא כן מבינה. צבא היה בקשר איתנו, כי אנחנו היינו בקשר איתם. אנחנו נסענו כל יום או יומיים ללשכה הזאת. צבא לא בא אלינו. הייתי בן 12 וחצי.
התפקיד שלי בבלגן היה כשהיינו מתקשרים לסתם בתור דוגמה לשיבטה או ללך תדע איפה, אני הייתי עומד עם השפורפרת בטלפון ומחכה שכעבור אולי 20 דקות, אולי כעבור רבע שעה, אולי כעבור 3/4 שעה, הפקידה שאמרה שהיא תחזור אליך, באמת הפקידה החיילת, שהיא באמת תחזור אליך. אני הייתי מחפש בספרי הטלפונים, כשהיינו מחפשים חיילים אחרים, שאולי היו בפלוגה, אולי היו, שמענו איזה שמועה. הלילה הכי קשה שהיה לנו, זה היה לילה שאמרו שאם ברשימה של שבועים יש את השם, אז יבואו אפילו בלילה ויגידו. ואנחנו עם בעלי ישבנו וחיכינו, ואף אחד לא בא. קמתי בבוקר, הלכתי לבית הספר, ולפני כן אמרתי להם שאם... ברגע שמשהו, אז שמיד יקראו לי מהבית ספר, ואני ישבתי כל השיעורים הראשונים, מחכה, מסתכל על הדלת של הכיתה, מחכה שהיא תפתח ותיכנס המזכירה ותגיד, גילי, לך, קוראים לך. אז זוכר שבן כיתה שלי, חבר טוב, צ'ופי, אחיו היה בכלא הסורי, טייס, וזה התברר בוקר למחרת, וצ'ופי הגיע לא ב-8 אלא ב-9. והוא הגיע עם פתק מההורים שלו. והמורה כנראה ידעה, והיא אמרה, אין צורך להביא פתק, אנחנו כולם, וסיפרם לכיתה, אנחנו כולם שמחים. אז חושב שאני ישבתי בכיתה ומקנה בו עד אימים. אחר כך התחילו להחזיר שבועים. וכשהחזירו שבועים, התברר שבין השבועים יש אחד, והוא אמר מספר הטנק, ומי היה איתו בטנק. אחרי סיפור שלו, בלשכה חיפוש הנעדרים, זכרו ויראו לנו את התמונה הזאת. שם היה טנק, וגופה אחת על יד הטנק. מסתבר שזה היה מספר הטנק הזה ששם של גיורא. וכשאני ראיתי גופה על יד הטנק, אני אמרתי, זה גיורא. הוא כתב, תמו החיפושים אחריך, אובה. אובה זה היה שם החיבה של גיורא. זהו, אחר כך התחילה מלחמה על ההחזר הגופה, כי לקוות שהוא יחזור חי, לא היה כבר תקווה, אבל לפחות שיהיה קבר בישראל, לפחות שיהיה לה לבוא. כשאני שאלתי, אחרי לוויה כבר, אני שאלתי באותה לשכת הקשר, משפחות, שאני רוצה לראות את הדוח שלו, על איך זיהו אותו. אז אמרו לי, לא כדאי, זה יותר מדי קשה וזה. אז אני שאלתי, האם אתם בטוחים שזה הוא? אז אמרו לי, 99.9%. אז אני חיה עם החסר הזה, אבל אני רוצה לקוות שזה הוא.